שלום לכולם, אני טלי זוהר, מורה לאהבה ולמציאת זוגיות. רציתי לספר לכם על מקרה שקרה לי היום בקליניקה. הגיעה אליי בחורה מקסימה, באמת בחורה מדהימה, בת 39, שסיפרה על עצמה שהיא נשואה באושר, יש לה בן זוג נפלא וילדה קטנה בת חצי שנה, והיא סיפרה על עצמה ששנים היא הייתה בתהליך של מציאת זוגיות. שנים היא הייתה בתהליך הזה, אני מכירה אותה האמת עוד מקודם. והמון שנים היא נאבקה בכל הנושא הזה של זוגיות. היה לה קשה למצוא מישהו יציב, מישהו שרצה זוגיות לטווח ארוך. כל הזמן היא הייתה מתאכזבת ומתבאסת והיה נשבר לה הלב. באמת עברה תהליך לא פשוט. מעבר לזה היא הייתה מתוסכלת בעוד המון המון דברים בחיים שלה. מתוסכל אותה כל העניין הזה שהיא למדה המון שנים לתואר, שבסופו של דבר גילתה שהיא לא אהבת התחום שהיא למדה. ונאלצה ועדיין נאלצת לעבוד בעבודה שלא מספקת אותה. היא לא מצאה אף פעם איזשהו תחום עניין שעניין אותה, וזה ככה תסכל ובייס אותה לאורך כל הדרך. שנים היא נאבקה בכל הנושא של משקל, של עודף משקל, ודיאטות, ולא אהבה את עצמה ואת הגוף שלה ואיך שהיא נראית. היא לא אהבה שנים את את חוסר הביטחון העצמי שהיה לה מול גברים, ובכלל מין תחושה של תסכול פנימי על כל מיני דבר, על כמעט כל דבר. חששות, חרדות, היא עברה בכל מיני תקופות בחיים שלה. ותמיד, לאורך כל החיים, הייתה לה איזושהי מחשבה או איזושהי אמונה, שברגע שהיא תמצא זוגיות, אז הכל ייפטר. אז הכל ייפטר, היא תהיה מאושרת, היא תזרח, היא תקרון מאושר, וזהו, כאילו, אין, זהו, בשנייה שתגיע הזוגיות, אז היא תהיה מאושרת. ואז היא באה אליי היום, כולה מתוסכלת לגמרי, מבולבלת, לא מבינה מה קורה. ומה שהיה לה להגיד לי, זה שהיא לא מבינה מה קורה לה. יש לה בעל מקסים, שאוהב אותה, שרוצה להישאר איתה, שכיף לו איתה. יש לה תינוקת מקסימה בת חצי שנה. ועדיין היא לא מאושרת. ועדיין יש לה חששות ופחדים. ועדיין היא מתוסכלת. וכאילו, אז מה קורה? איך זה שמה שהיא חלמה עליו כל החיים מתגשם ועדיין היא לא מאושרת? והאמת, והאמת שדיברנו על זה וטיפלנו בזה, ואני מניחה שהיום היא יצאה מפה אחרת לגמרי, אבל האמת שזה משהו שאני וחנן מדברים תמיד בקורסים שלנו ובסדנאות שלנו למציאת זוגיות. זה משהו שחשוב לנו להעביר לאנשים לאורך כל הדרך שהם עוברים עד למציאת הבן זוג שלהם. הרבה מאוד אנשים באים מתוך איזושהי השקפה, או מתוך איזושהי אמונה, או אפילו תשוקה, שברגע שהם ימצאו את הבן אדם הנכון, אז זהו, כל בעיות חייהם ייפטרו, והם יהיו מאושרים לנצח. והמקום הזה הוא טריקי. כי אז אנחנו בעצם לוקחים את כל הציפייה שלנו, ואת כל האושר שלנו, ותולים אותו בבן אדם אחד, במישהו, שכשהוא יגיע, אז זה יקרה. והרבה פעמים גם קשרים לא מחזיקים מעמד בגלל זה. אני מקווה שלבחורה שהייתה אצלי היום זה לא יקרה, אבל אצל הרבה אנשים זה קורה. שהם חשבו שמאותו רגע שתבוא זוגיות הם יהיו מאושרים, ואז שהגיעה זוגיות שהיא מצוינת, אבל יש עוד הרבה דברים מאחורה, עמוקים יותר, פתאום עדיין ממשיכים להיות לא מאושרים, הם לא יודעים למה, ואז הם פשוט הורסים את הקשר. והרבה פעמים זה קשר טוב, וזה קשר נהדר, וזה קשר שאפשר לצמוח איתו ולעקוף איתו את המקומות האלה וכן להגיע למקום של עושר. אבל עדיין הם מפרקים אותו ולא מתמקדים בעיקר, ומחפשים בן אדם אחר שיגרום להם להיות מאושרים. בעצם, העושר שלנו לא תלוי בזוגיות. אני מורה לאהבה, מורה לזוגיות, עוזרת שנים כבר לאנשים למצוא את אהבת חייהם, אבל העושר שלכם לא צריך להיות תלוי בזה. המקום של למצוא את העושר הפנימי ואת העומק בתוכנו ואת האהבה בתוכנו ואת התחושה של סיפוק ושל כיף לא צריכה להיות תלויה בבן זוג שלנו. מכמה סיבות. א', אנחנו יכולים, ברגע שזה המצב, אנחנו יכולים להתאכזב, כמו הסיפור שסיפרתי לכם עכשיו, פשוט יכולים להתאכזב ברגע שזה לא קורה. ב', הדבר השני, אנחנו יכולים להיות במצב כזה שאנחנו נתלה את כל העושר שלנו בבן אדם הזה. בבן זוג הזה או בבת זוג הזאת. ואז, ברגע שאם במקרה משהו יקרה ואנחנו ניפרד או משהו לא יסתדר, או כל מריבה קטנה אפילו, יכולה להכניס אותנו לכזה פחד, שרגע, כל העושר שלי ילך,
הכל ילך לעזאזל, אז מה אני אעשה אם הדבר הזה ילך? אז באמת, בגלל שתי הסיבות האלה, יש עוד הרבה סיבות, אבל אלה שתי הסיבות העיקריות, חשוב מאוד שאנחנו נמצא את האושר בתוכנו. ועוד איזה משהו קטן וחשוב, ברגע שאנחנו מוצאים את האושר בתוכנו, ואת האהבה שבתוכנו, את האהבה הפנימית הזאת שיושבת לנו בלב, ואת האושר והתשוקה שיושבת לנו בבטן, ברגע שאנחנו מוצאים אותם בינינו לבין עצמנו, אז הרבה יותר קל לנו למצוא זוגיות. הרבה יותר קל לנו למצוא זוגיות טובה וזוגיות נכונה. ברגע שאנחנו מחפשים את זה בחוץ, זה יהיה הרבה יותר קשה. אז אני מציעה לכם לחפש ולו לרגע אחד קטן את האושר ואת השמחה שיש לכם בתוך הלב. בתוך כל אחד מכם יש את הניצוץ הזה, את הניצוץ הזה של האהבה ושל השמחה ושל האושר, שלא תלוי באף אחד ובשום דבר אחר. אז המשימה שלי אליכם היום היא לעצור לרגע את כל מהלך החיים המטורף, לעצור לרגע ולהקשיב. להקשיב מה קורה לכם בתוך הלב. למצוא את האושר, את כל הדברים הפנימיים שלכם שגורמים לכם היום להיות מאושרים. גם אם זה כמה דברים קטנים, דברים שגורמים לכם להיות מאושרים. ברגע שתתחילו להתמקד במקומות האלה ותנסו לחפש אותם בפנים, אתם תמצאו, ולאט לאט המקומות האלה יגדלו ויגדלו, והאושר שלכם יהיה בתוככם ולא תלוי בשום דבר אחר. כמובן שיש הרבה מה ללמוד, בעיקר על אהבה עצמית ועל הלב שלנו, על פתיחת הלב ועל הרבה דברים אחרים שאפשר לעשות, אבל זה כבר לפעם אחרת. אז ביי בינתיים, אני מאחלת לכם יום מקסים ומאושר. ביי.